מריו, מה המצב מריו? תשמע, הייתי חייב לחזור לבית גידול רק בשביל להראות לך את מה שאני רואה. אבל עוד פעם, דברים שרואים מפה לא רואים משם. יש על זה שיר, אולי יוני ייתן לנו על זה חמשיר. עכשיו הם נראים לך יותר נורמליים בחיזור? איי איי איי, מריו, מריו. איי איי איי, מריו, מריו. פשוט אני רק מתקרב במצלמה, הם באים לקחת אוכל. אין אוכל עכשיו. לכו תעשו הטלה. הנה הזכר רועד, הנה, הנה! תשאל את דן אם זה חיזור או לא, דן יגיד לך. טוב, אני רק מפריע להם פה.